ושלום לכולם. היום אני משחק מרדר מיסטרי. זה משחק כזה שיש פה אנשים שאחד מהם צריך להרוג. הנה, בוא נראה מרדר. הנה אני מרדר. עכשיו המטרה שלי זה להרוג את כולם ולא למות. אז כאילו רוצח. רואים את זה? תסתכלו. אני לוחץ על זה ועכשיו אני רואה את כל רואים את הדבר האדום הזה? אז אותן לא ארוג, אני ארוג מישהו אחר. אני הולך עכשיו החוצה. יש כאן מישהו 100%. אין פה. אז יאללה. אני לא יודע כמה דקות זה יהיה. אז הנה, יש פה אנשים, רואים? זה הם יכולים להרוג אותי. הנה, הרגתי. אוקיי. אז יש פה עוד ילדה. אז בואו נהרוג גם אותה. הנה, הרגתי אותה. כמה אנשים עוד יש? צריך להרוג את כולם. רגע, יש פה מחבוא כזה? אין פה אף אחד. יש, ניצחתי. הנה. זה המטרה שלי, להיות עם מרדר. אם אני עכשיו אהיה עם רובה, אז המטרה שלי להרוג את מרדר. כאילו אני אהיה שריף. הנה. המטרה של הילדה הזו זה היה להרוג אותי, אבל לא הצליחה כי אני הרגתי אותה ראשון. והנה, זה המפה טובה. תסתכלו. יש פה מחבוא כזה. הנה. ותסתכלו. אז זה מחבוא די ישן. באמת ישן. ואני פשוט, זה כמו אמונג אס. אני צריך לברוח ולא למות, או שפשוט לקחת את הרובה שהמרדר הורג את השריף ולהרוג אותו. תסתכלו, כאן אפשר להתחבר, אני לא רוצה. ובגלל החג מולד, במשחקים הלא אמיתיים, עשו שם אבנטים ופה לא עשו אבנטים, לא יודע למה. אז נהיה פה בינתיים. בואו נראה אם אני הולך לנצח. שיט, מה באמת? אז איזה ידע? הנה השריף וזה המרדר. אז המטרה של השריף להרוג את המרדר. הנה מרדר. תרקי אותו, נו באמת. אז ילדה. אני לא הרגה. יודע. מה? איך היא לא הרגה אותה? מה? אני אדמיין. אז זה משחק די מעניין. ועכשיו בגלל
אני צריך לחכות. מה? אז אם אתם רוצים אותי לחברים, זה השם שלי, הנה. אם אתם רוצים אותי לחברים, תוסיפו אותי. לא אכפת לי, פשוט תכתבו לי שאם זה אתם, אם אני מוסיף אתכם ואתם רואים את זה, אז תכתבו לי בצ'אט שהאחר לא במשחק. פה הוא פשוט אי אפשר לכתוב במשחק. אז היא נשארה. תקחי את הרובה, ילדה. תקחי את הרובה, ילדה, נו באמת. יואו, היא לא יודעת כלום. אז הנה היא ניצחה. עכשיו אני הולך לנצח את כולם. אני הולך לחסל את כולם. יש פה בן. וואו, זה יפה. חוס. או שזה וורקולי. משהו כזה. אז אני נכנס שוב פעם למחבור הזה. וכאן. וואלה. מי אני? אני בן אדם רגיל. פשוט בן אדם רגיל. שלא עושה כלום. אני צריך פשוט לחיות ולא למות. זה המטרה שלי. לא, ילדה, אופי מכאן. ילדה לא, היא ילדה קישתה ילדה. באמת! קישתה. אז להרגע אותי. זה מי שעשה את המשחק הזה. אם אתם רוצים להוסיף גם אותו לחברים, אז פשוט תכתבו, פשוט תיכנסו למשחק הזה, קוראים לזה, פשוט תכתבו M באנגלית בטוח, M ו2. ככה נקרא המשחק, וקוראים לו ניקלס. משעמם לי. אז בוא נראה מה היא עושה. יואו, זה גרוע ברמות. אני לא יודע איך הרגע אותי, אבל היא גרוע ברמות, אני יודע. איך הרגע אותה. אוקיי, אולי המשחק הזה האחרון שיהיה עכשיו, אני אסיים. ועכשיו יהיה משחק חדש, ואז אני מסיים. תרגי פשוט מהדלת פה. כן, כך. גוד בוי. כל הכבוד. עכשיו צריך לנצח. זה המשחק האחרון, ואז אני מסיים. אם אני אהיה או מרדר או שריף, זה יהיה טוב, כי אני מסיים.
ואני רוצה להראות לכם איך משחקים גם שריף, ולא רק עם מרדר. יש, הנה. עכשיו אני מראה לכם איך משחקים בשריף. אם הורגים אותי, יהיה בעיה. באמת, בעיה גדולה נורא. אני סתם רוצה להרוג מישהו סתם ככה. מי מרדר? מי מרדר? לא. אז טוב, אני מסיים על זה, ביי.